נבדוק עם היועצת הלשונית של הכנסת. תודה לחבר הכנסת דוד צור. בבקשה, חבר הכנסת דוב ליפמן. תודה, אדוני יושב-ראש, גברתי השרה. כן, ברור. בתורה כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ואם מסתכלים בכל התנ״ך, ובמיוחד בתורה עצמה, המילה מאוד, לא מוצאים את זה בכמעט שאר המצוות, ואנחנו רואים את זה בנושא של הבריאות. זה מראה לנו את החשיבות, לא רק לטפל באלו שחולים עכשיו, אלא גם למנוע ממצב שנגיע למחלות בעתיד, וזה חייב להיות בראש סדר העדיפויות שלנו. וחייבים לחשוב לטווח הארוך, איזה הוא חכם הרואה את הנולד, ואנחנו חייבים לחשוב ככה, כמקבלי החלטות, חייבים לחשוב באמת לטווח הארוך. אין ספק שיש ערך של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אבל אפילו אם אנחנו שמים את זה בצד, כאשר אנחנו מדברים על השקעה כלכלי בנושא, אנחנו מוצאים שאם אנחנו לוקחים אחריות עכשיו ומשקיעים כסף בזה, זה יעזור לנו וזה יחסוך כסף בעתיד, כי אנחנו מונעים ממחלות בעתיד. אני רוצה לשבח את השיתוף פעולה בין משרד הבריאות ומשרד החינוך, בין שרת הבריאות לשר החינוך, לגבי התזונה בבתי הספר, וגם תוכניות של חינוך כדי לחנך את התלמידים על כל הנושא של הבריאות, שוב, כדי למנוע מבעיות בעתיד. אני גם רוצה לברך את יושב ראש הכנסת ומנכ״ל הכנסת. אנחנו מתכננים להכניס את התוכנית של ימי שני ללא בשר, בעזרת השם, במזנון הכנסת, לא להגיד לאנשים שאסור להם לאכול בשר, אלא להביא יותר מודעות לעובדה שהפחתת אכילת בשר עוזר לבריאות ומונע ממחלות בעתיד. אני באופן אישי, עם תמיכה מכמעט כל הסיעות בבית, הגשתי חוק שנמצא כבר בארצות הברית וגם במדינות באירופה, שדורש שבתפריטים, במסעדות, שיופיעו קלוריות. ואנשים, כאשר אנחנו הולכים לסופר, אנחנו יודעים מה בדיוק אנחנו אוכלים ויכולים להחליט לאכול משהו יותר בריא. אז גם כאשר יושבים במסעדה, יכולים לדעת בדיוק מה נמצא באוכל, וזה חוק עם תמיכת הסתדרות הרופאים, וזה גם לחשוב על העתיד, לטווח הארוך, איך אנחנו יכולים למנוע ממחלות. וחשוב להדגיש שזה לא רק מה שאנחנו אוכלים, אלא גם הנושא של איכות הסביבה. זה גם משפיע על הבריאות. אנחנו יודעים שאם אנחנו, הפחתת הרמות, הכמויות של הזיהום באוויר, זה משפיע על הבריאות של כולנו, ולכן כדאי שנשקיע עכשיו באנרגיות מתחדשות, להשקיע עכשיו אנרגיה מהשמש, מגלי המים, מהרוח, אנרגיות נקיות, כדי שאנחנו יכולים לטפל בכל הבעיה של זיהום באוויר. וגם יש כמה חוקים עכשיו וגם תוכנית במשרד להגנת הסביבה להפחית את השימוש בשקיות של פלסטיק בסופר. גם זה דבר, אחרי שאנחנו משתמשים בשקיות האלו, מה קורה להם? הם סתם נשארים איתנו, וזה גם משפיע על הזיהום באוויר, וכמו שאני אמרתי, חייבים לחשוב ככה על טווח הארוך. לסיום, זה יום חשוב, זה חשוב מאוד שאנחנו נעלה את נושא הבריאות לראש סדר העדיפויות שלנו. כבוד השרה לא הייתה פה, אבל אני שיבחתי את השיתוף פעולה בין משרד הבריאות ומשרד החינוך כדי לחנך את התלמידים על הנושא, וגם בתזונה בבתי הספר. ואני קורא לחברי הכנסת וגם לכלל האזרחים ללמוד יותר על הנושא, לשתף פעולה בכל היוזמות שאני הזכרתי, וגם בכלל להיות יותר זהירים בכל הנושא של הבריאות. תודה.